האמת ש... לא הבנתי, לא ידעתם על זה? זה כאילו, החלום ילדות שלי. משהו אייקוני מהתוכנית המרוץ למיליון. מלם, מלם, מלם. איך היה כאילו זה שהסתרתי מכן את האמת? מה רוצה להגיד היי לבלוג? היי יוש! מה השם? עדי. עדי. ויש לה בת שצופה שלי, אז היי! שלבת שלה קוראים ירין, אז אם את רואה את זה... ראית, אני זוכרת שמות. רגע, אבל אנחנו כאן. אנחנו יום אחרי ההדחה של המרוץ למיליון. עוד מעט תלרום הולך להגיע. שעה עכשיו... וואי, התעוררתי... ישנתי שעה אחת בלילה, בגלל כל ההתרגשות וההודעות ששלחו. אז בקיצור, קמתי ב... 5, הייתי אלמונית ב-6, ועכשיו עוד מעט 8, ואנחנו עכשיו מתראיינים לתוכנית הבוקר של ערוץ 12. זהו, מרגש, מלחיץ. היא עושה לי איפור כליל. I woke up like this. בקיצור, זה הולך להיות ראיון הדחה, שתמיד זוגות עושים אחרי שהם מודחים. אז אנחנו הראשונים שמתחילים את זה, איזה כבוד. עברתי לעמדת שיער, עכשיו אני אעשה לעצמי שיער, כי בתכלס בתוכנית קניות בוקר, לרוב יש רק כיפור, אלא אם כן אתה כאילו איש חשוב ואז גם עושים לך שיער. תנחשו מי זה? אומייגאד, זה השם שלי, איזה רקדן, אני מלא, איזה לוק, ככה הגיע באדום, כמו שסגרנו. וואלה, אף אחד לא אמר לנו, אנחנו... כי אם את הגעתי בכתום... למה ככה לבגוד? כי בקושי ישנתי בלילה, מרוב ההודעות. כמה שעות ישנת? 3. פרגנת? בשבילי זה מעט מאוד. וואו, אז אתה מתרגש מהרעיון? האמת ש... אני מתרגש מהלישון. יו, אני גם. אני חושבת שאני אהיה ככה ברעיון. כן, אבל כן, אני מתרגש. כאילו, יהיה כיף. ממש. איך הגבת בהדחה? הייתי עם אורי ורד, למי שמכיר, הוא יושב וראיתי את הפרק. האחיין שלי בנץ. הוא החבר, כאילו, מהבית ספר הכי טוב. התרגשתי, כאילו... חייכת, בכית, צחקת. לא הרגשתי כלום. יו. סתם. לא, כי אני חושב שכבר עברנו את זה וזה, אז ידעתי. אבל יותר התרגשתי מהתגובות של האנשים. וואו, כן. האמת שהייתי מופתעת ברמות, לא ציפיתי לזה בכלל. אני ואלרו מדברים כזה, מה קורה? למה אנשים אוהבים אותנו כל כך? ממש. לא חשבנו שככה, כאילו, אמרנו, בטח יהיה לנו הרבה שנאה וזה. וואו, צרצרים. ממש. הייתרים, כאילו, סתם. לא, יש שנאה, אבל קצת, לא הרבה. כן. בקטנה. נכון, אני מאופר. אומייגאד, יוסף חדד, אני מעריצה שלו, אבל אני מתביישת להגיד לו שאני שרופה עליו. מצלמים טיקטוקים. מכירים לכם תוכן שתצפו ברשתות. אצלנו מסטולים מחוסר שינה. עולים לשידור, אנחנו נכנסים. הנה האולפן. הנה, הוא יראיין אותנו. קודם הוא ביקש סרטון ברכה לבת שלו, נראה לי. וואי, זה יפה. זה המיקרופון שלי. ללרום יש גם מיקרופון. תראו איזה יפה בר זומר. את חייבת לדגמן, מישהו אמר לך את זה פעם? לא, האמת שלא. די, אלם. זו פעם הראשונה שלי. רגע, אני לא מעודכנת, את מגישה כאן? אני עושה את הפינה של המרוץ. וואי, אז איך הוא הראשון? לא הבנתי, לא ידעתם את זה? לא. ממש מביך שלא ידעתם. אבל את כאילו... אמרו לנו, מציל את המצב. כן. בטח. אנחנו הראשונים שמתראיינים אצלך. נכון. יאי, עכשיו דיברתי עליכם, עכשיו אתם פה איתי פיזית, ואני אראיין אתכם. יאללה, מרגש. יוסף חדד המלך, אין כמוך. בוא נצלם אותך לבלוג ליוטיוב, אתה מכיר? כן. מה אתה רוצה להגיד לעם ישראל? אם כבר. שתי תפילות, שתי תקוות. הראשונה, שכל ה-120 חטופים שלנו יחזרו הביתה וכמה שיותר מהר. אמן. והשנייה, שהחיילים המתוקים, התותחים, החיילים והחיילות, לוחמים ולוחמות, שיחזרו הביתה בשלום. בבקשה, בבקשה. אמן. זה הבקשה שלי. לגמרי. אנחנו ממש אוהבים את מה שאתה עושה. כן, אתה אלוף. לתקופה יותר טובה, אינשאללה. אמן, אמן. הנה הפרומטר, כאן רשום מה שהם אומרים. עוד מעט מתחילים. הכל מתרסק, כאילו, לפחות ככה אני הרגשתי. הוא היה יותר מבואס ממני, אני יותר כזה, אמרתי,
זה הכי חשוב. היום אני ממש שמח שמיכל באמת הייתה בגישה המרוממת הזאת, כאילו אני חושב שבאמת הצלחנו לאזן אחד את השנייה במהלך הלג הזה. כאילו אני ראיתי את זה אתמול וראיתי איך מיכל הרימה אותנו וזה עזר לי גם לקום, כי... אפשר לומר שאלרום הוא גם כל הזמן הרים אותי, וזה פשוט לא הראו את זה בפרקים, אבל באמת הוא פרגן לי כל הזמן, הוא החבר הכי מדהים שיכולתי לבקש, באמת. אני מצרוף על מיכל ו... לא הייתי עושה את זה עם אף אחד אחר, ואני אשלם לגמרי עם הדרך שעברנו ועם המקום שהגענו אליו. איזה יופי, איזה חברות. אני מקווה שהשותפות והחברות הזאת ככה תהיה על כל החברה הישראלית, אנחנו נהיה במקום טוב. רינה, פעם אחת שאני אבוא לתוכנית. תודה כולם, היה מושלם, יצא לי חרוז. תגיד לי שנייה, רגע. אהבת אותנו או ש... עוד. כאילו, צר לי שהודחתם. לא נורא. לא נורא, לא נורא. אני אשתתפות בכם. יאללה, מהמם. מהממים. תודה. אימאלה, בא לי עוד. מה הסיכוי שאחד החברים שלי מהיוטיוב ירין חפץ, פעם הוא היה יוטיובר, הוא היום, מה אתה? אני היום בתוכן של חדשות הבוקר של קשת. הוא זה שהזמין אותנו להתראיין. מלך. מה הסיכוי? זה לא אני, זה קשת, אבל אני סגרתי ככה את הפינות. אבל איזה סגירת מעגל? הוא עוד לא רצה להזמין אותנו, אבל... הוא כל יום דיבר איתי, ופתאום בום, אני מדבר איתך על זה שאת באה להתראיין. מה לבקש? מגניב. נורא התבאסתי, אתמול הגיעו השמות של המודחים למערכת, ופשוט התפללתי שזה לא אלרום ומיכל, ואז פשוט אמרו, זה אלרום ומיכל. יואו. היה לי תקווה באמת שאתם תשרדו, לא יודע. לא שרדנו. אנחנו עכשיו נוסעים במונית, בדרך לתל אביבוש. הולכים לעוד רעיון. האמת שזה מה זה מרגש, משהו כמו לפני חודש, אז סגרו לי ראיון בוא נגיד ככה, מי שצופה בוולוגים יודע, מגזין מעריב לנוער. חלום ילדות. ממש. זה כאילו, החלום ילדות שלי, זה גם היה אגב במטרות שלי לשנת 2024. די. שאני, יהיה לי כתבה שם, בעיתון. כל הכבוד. תודה. אז עכשיו, זהו, אז עכשיו יראינו אותי, ואמרתי לאלרום, יאללה בוא ביחד איתי. חברים. טוב, חברים, רציתי להראות לכם כאן משהו אייקוני מהתוכנית המרוץ למיליון. אומייגאד, המחזיק מפתחות של הסוודר, תראה לנו את ה... עכשיו, אני אראה לכם את הדוגמה שהייתה לי ולמיכל. אז כמו שאתם רואים צד אחד, זה הדוגמה הרגילה של הסוודרים. אבל מאחורה... אבל מאחורה, פה לקח לנו זמן להבין מה שונה. אתם רואים כאן? אתם רואים, זה היה שונה, היינו צריכים למצוא סוודר שעם השתי... בין כל הסוודרים. וזה חנות סוודרים כבדים, חמים, מציקים, מגרדים, וזהו, אני איכשהו שמרתי את זה, אני לא יודע... וואי, זה מטורף. כן. ואלרום, תרתי משמע, שמר מזכרת לכל החיים, אז לי יש איזה עכשיו מצולם. הנה. לכל החיים. לכל החיים. כל החיים. אנחנו באנרגיות C, חברים. כן. איכשהו, אנחנו לא ישנו, אנחנו באנרגיות C. וואי, ופאנפקט, סתם. עובדה מצחיקה, את אלרום זיהו כבר מלא מאמרות, ואותי עדיין, מזהים אותי עדיין רק מהיוטיוב. לא יפה שזיהו אותי מאמרות, אז מעניין מתי זה יקרה. אנחנו? לא. עזינו. יש! יש! סוף סוף! וואו, זה... יש! שינה לתחיים. כן. איזה היה כל האירוע? לפני שנה וקצת. כן. כן, לא, זה ישר! זה ישר! תודה לכם, תודה. יש, הנה, פתחתי פה. זיהו ממש עכשיו שדיברתי, זיהו אותנו מאמרות. זהו, עכשיו אני מיכל מאמרות ולא מהיוטיוב. זהו, לא מהטיקטוק, לא מהיוטיוב, מאמרות למיליון. ממש. וואי, תראו איזה בית יפה. תראו את הצבע המושמוש. זה נראה אירופה ברמות. מזומן. יאללה, אלרום, לחפש את הנקניקייה, איפה הדוכן הנקניקיות? הנה הדוכן, חברי. קבלו איזה עוגה מגניבה, היא בצבע ירוק. כמו עוגת פיסטוק. כן, כמו ישנן למרות, עכשיו. מה, לעונה הבאה? לא, היינו בעונה הזאת, והודחנו ראשונים. זה כבר היה, אבל. זה היה, כבר לא ראיתי עדיין. כאילו, אתמול זה היה. כן, כן, כן. נגמר, זהו. זהו. כן. היה לנו רעיון. וואי, היה כיף. היה מטורף. אימאלה. אם את אוהבת, תראי. אני אוהבת, אני פוגעת לחברה של שתינו עמוסות, אנחנו מנסות להתחיל. אוי, עשינו לך ספוילר. אבל תהיי בעדנו. אני אוהבת, אני אוהבת. תצביעי לנו, את עושה לי סויה, נכון? תצביעי לנו. מזל שאני גם, יש לי ניסיון כבריסטה, אז אני מכיר. כי לא זכיתי במיליון, אז אתה יודע, צריך לעבוד. שנינו עושים תכנים ביוטיוב, יוטיוברים. זה למה גם קיבלנו צבע אדום, כי אנחנו יוטיוברים. כן, זה בצבע אדום, יוטיוב. וואו, איזה קפה יפה. הקפה ממש סבבה, זה מה שהייתי צריך עכשיו.
כי לא ישנתי בלילה, גייז. רק קראתי את התגובות המחממות שלכם. איך אני אומרת? קפה קר ליום? מיותר. מאושר! איזה מזרקה חמודה! פה הייתי פעם במוזיאון. הגענו. יאללה, הולכים לרעיון. מתרגשת. אומייגאד, הגעתי. בואי נצלצל בפעמון. איך קוראים לו? ג'וי. ג'וי. ג'וי, זה חברים שלך. ג'וי, קטוני. הם שני כלבים. אחד קטן, אחד גדול. איזה חמודים. נועד במצלמה. חיים שלי, גם אתה. קבלו, יש להם כאן מלא מגזינים. בא לי לראות את הסרט החדש של המיניונים. אומייגאד. טימותי. חלום שלי, יום אחד להיות על השער. זה החדר ישיבות של מעריב לנוער. זאת בר, היא הולכת לראיין אותי. וקבלו, וואו, נראה מגניב מאוד, מאוד כזה חשוב. הנה בוב ספוג, אהבת חיי. אומייגאד, איזה יפה הטלפונים. יש להם מלא חטיפים חינם. זוכרים את פוף? אומייגאד, הסרטון שעשיתי פעם לפוף בערוץ הראשי. אפשר לקחת שתייה כמה שבא לנו. והוא מלא שוקולדים. אולי אני אקח כיף כיף. אני אקח לי חטיף. ואני אקח לי גם שתייה. וואלה, גם לניקיטה. ויאללה, עכשיו אנחנו נתחיל את הריאיון. בקרוב הכתבה תצא בעיתון שלהם ואני אעדכן אתכם, מי שירצה לקרוא. עכשיו אנחנו מצלמות כל מיני תכנים למעריב לנוער, לרשתות שלהם. זאת גל. שלום. אוקיי. אני אראה מה את רוצה להתחיל? מה שלך? סיימנו את הריאיון במעריב, גם אלרו מתראיין לרשתות. כן. והיה מה זה כיף. היה ממש כיף. אז תחכו לזה. ואני החלטתי ליזום פגישה עם זוג מאוד מאוד אהוב עלינו. אתם היום תכף תראו מי אלה. שאנחנו שרופות עליהן. שרופות עליהן. אמרתי שרופות, שרופים. שרופות להם על הצורה. עכשיו בדרך ואתם עוד שנייה תזהו ותתרגשו איתנו. כי ממש התגעגענו אליהן. ממש. אלם אלם אלם, זיהו את האחיות, שלום לאן ולי המהממות, איזה דוגמניות, אתן מדגמנות? לא. אז יאללה, הגיע הזמן, די, זהו. רק לקליניקה. וואו, אימא למטורף. תזכרו, טוב טוב. אין משהו כאלה. אין משהו כאלה. זה מטורף. נכון. מטורף, למרות שביותר מחצי מהאנשים אומרים לי שאני לא דומה לעצמי. מה? ממש דומה לעצמי. סיימנו את הפגישה עם הבנות, ועכשיו אלרום עושה שופינג. וואי, החולצה נדירה. לא עשית שרבולה. אה, לא אהבת? אז לא. אם לא אהבת, לא קונים. לא אהבתי. לא אהבתי, תראו מה הוא מצא בפוקס, אימא, לתראו את החולצות הנדירות. יאללה, קדימה, לעשות איתם קמפיין חיים, מתאים לך לדגמן להם. פוקס, דברו איתי. כן, דברו איתי. אני אעשה את זה קמפיינים את הגולן. יואו, מושלם. היא עכשיו הפרזנטורית שלהם. וואלה, החולצה הבאה, אהבת? כן. אז אתה רוכש? רוכש. צא אלינו, וואו, גרל, וואי, ניקיטה ממש אוהב איזה סליי קווין. סוף אני לא באדום, די. זה השם שלי, זה הלוק שלי להיום. אלרומית קנה חולצה חדשה, כמה חולצות? שתיים. הוא עכשיו לובש אחת מהן, מהממת. אני כבר לא יכול ללבוש אדום, גייז. די. כפרה על הצבע, אבל די. די, אי אפשר יותר. ואנחנו עכשיו בדרך אליו. נכון. וזהו. אני רעב, לא אכלתי מהבוקר. אני גם. ישבנו עם אנבלי ושתינו קפה וזהו. וואי, היה כיף, אבל... די. חייבים לאכול, ואנחנו נבוא אליו, נלרלר. נלרלר. ושתדעו לכם שאנחנו בקשר כמעט עם כל הזוגות. אנחנו באמת אוהבים את כולם, לא נותרים טינה, זה רק משחק. לא. טודו בום. כן, ממש, אנחנו שלמים עם כל הפרסות, עם כל העניינות. ועכשיו כולם מתים עלינו, אחרי שהכירו אותנו, אומרים, בונה, איפה הייתם כל הזמן הזה? תשמעו, אנחנו היינו בכבשים ובסוסים. אם אתם מכינים פסטה, תיקחו קצת מעמי פסטה. ותוסיפו לרוטב. איזה טיפים, יאה. ראית מה זה? וזה ככה יותר טעים. אנחנו מכינים פסטה עם רוטב קארי חריף. וואו. משהו שאלרום גילה לי, צילמנו על זה שורט. תשימו שוקולד מריר ברוטב של הפסטה. זה נשמע מגיל. אבל זה טעים. נכון, תעשו את זה. ממש פרסומת. תעשו את זה. יאה, תעשה את זה. הוא מוסיף קודם רוטב קוקוס. כן, אני רוצה רוזה כזה של קארי. אני מדרבקת את ה...
הרוטב רוזה שלנו. עכשיו הוא יוסיף את השוקולד. אני מתנאי פוד גייס. אתה אמרת שוקולד? שוקולד? יפה, בובספוג, אתה מכיר? ברור, ראיתי. תראו מה המודחים הראשונים עושים. זה למה הודחנו, חברים. אתם זורקים? שוקולד. כמה אתה שם? פרגן, פרגן. וואי, זה יהיה עכשיו, מה זה מתוק וטעים. זה מוסיף כזה קרמיות וטעם יותר עשיר וטיפה מתקתק, לא יותר מדי. תנסו את זה בבית. אל תטפסו על קרחון, אבל כן תשימו שוקולד בפסטה. אל תלכו לדוכן הקניקיות, אבל שימו שוקולד בפסטה. וואי, זה נראה נורא. תראו, זה נמס. זה נקרא פתיתי בירה, זה תחליף של פרמז'ן, כתוב פה. הידעת הטעמם של השמרים מזכיר את טעמה של גבינת הפרמז'ן, הם מכילים 16 חומצות אמינו ועשירים בחלבון. זה תחליף שטבעונים משתמשים לפרמז'ן, זה תשתמשו בזה. יאללה, תוסיף לנו עוד. זה בריא, נכון? זה מאוד בריא ומאוד טעים, תנסו את זה. מוסיפים את הפסטה. יאללה, פסטה. היא מלא. אוקיי, זה מספיק. להרבב. ככה יצא, ים ים ים. יאנוש, בוא נטעם. לחיים. ממש טעים. גן עדן בפה. ממש טעים, תודה. זה אם באמת או שאתם עושים כאילו... לא, טעים. פעם שנייה שאנחנו מכינים את זה. כי אהבנו את זה פעם קודמת. אמרתי לו, תוסיף, תוסיף. סבתא, הם עשו פסטה עם שוקולד. זו, אני רואה צבע חום. זה מריר. אז כאילו, זה לא חלבי. Day 2. אז אני יומיים אחרי. אתמול נחתי לי בבית, ככה השלמתי שעות שינה כמו שצריך. וואלה, כל התקופה הזאת הייתה מה זה מטורפת, אז בקושי ישנתי. למרות שזה היה תקופה די קצרה. אני עכשיו בדרך לבת מצווה של צופה שלי. אני הולכת להפקיע אותה. ואם אתם גם רוצים שאני אגיע ליום הולדת שלכם, אז יש לי מייל. מוזמנים לבקש מההורים שיכתבו לי במייל, ואולי אני אגיע. הגעתי, אימאלה, אני מתרגשת. מה נשמע? תגידו היי! רגע, איזה נמצא אותי? אלבא, מה קורה? מזל טוב! רגע, ידעת שאני מגיעה? אז עכשיו ראית אותי כאילו בעינית של הדלת? כן, מה קורה? אני עובר, אני עושה את העיות, יש לך עד עצום! איך אני יושבות יפה. וואי, איזה יפה את מכינה, אימא לה, מה זה הדבר? וואו, פנסי שמנסי, אימא לה, תקשיבו, אכלתם כבר? ברור. כן, היה טעים? אבל נשארת לך כמובן. כן, השארתם לי מהמם. בחרנו לך דמות כלשהי, זה יכול להיות מפורסם, לא מפורסם, תנסי לנחש מי זה. זה בן? כן. יש לו שיער שחור? לא, לא שחור. אני מכירה אותו? כן, כן, כן. לא, הוא לא מכיר אותך, אבל הוא יכיר אותך אחרי שהוא יראה את זה. רמז גדול מדי. נכון, וואי, הבאתי לה את הרי... לא, זה היה רמז יותר מדי מוגזם. צודקת. תירשמו לערוץ! ותתנו לייק ותפעילו את הפעמון. אחות שלי בתה פה, אוהבת גם... נא לא להיות מוטרדים. אז בואי תוכלי נזלת. תגידי להם שהיא גם לא ידעה שחברות שלה יגיעו. נכון. אז כאילו כל היום הזה מה חשבת שהולך להיות? כלום. ציור חדר של אלמה. אני אובססיבית לנועה קירל. וואו, תרתי משמע, איזה פוסטרים יפים. יש פה פסמים שלה גם. וואו. לא, תראה את זה והיא תבוא. הנה, איפור שלי זה פה. אה, יפה, את מסדרת את זה יפה. יש גם פה וגם פה. יש לי פה שקרת פוח. מהמם, כל הכבוד. ומלא נעליים, זה לא הכל. זה שהשתתפתי בהנהגת תלמידים. אה, כל הכבוד. מה, מציינת וזה? כן. דלופה. היא מציירת. והנה גם זה היא ציירה. גם את זה ציירת? אומייגאד, די. זה היום יום הולדת. יש כאן אלבום תמונות של אלמה לבת מצווה, עשו לה בוק. מה, עשו לה חיפור שיער? אלמה, בוא נסביר. זה מגניב. תודה. בוא נטעם את העוגה. אני הכנתי. זה אמנם מרולדין, אבל אני הכנתי. אמת או חובה. יאללה, אמת או חובה, אני מסובבת, ו... מי נותנת לה אמת או חובה? אה, אולי תתנו לה לאכול שילוב אוכל מוזר. יואו. סבילה, תעלה על זה? היא מוכמניה.
יאללה. מה משולב כאן? אוכמניה, עלה כזה ועגבניה. זה לא כזה. לחיים. מי כתק? וואו. לבלוע, לבלוע. האמת שיש לי שילוב יותר טוב. של אבטיח עם... לא, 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 לא. עם רסק עגבניות, בבקשה. שלוש, ארבע, ו... לא ככה! קנאים יגידו שאכלתי מהצד. את רוצה אני אנסה? כן. יאללה, אוקיי, אני מנסה שילוב מוזר, רסק עגבניות עם אבטיח. שלוש, ארבע, ו... איי, איי, איי! אוי, זה לא טעים. זה לא עבר את המבחן. זה כזה חמוד ומתוק ביחד. את לא מאשרת. לא, לא מאשרת. מזל טוב, אלמה! השעה כבר עוד מעט 21:00, אני הגעתי הביתה ותראו מה ניקיטה הכין לי! רמן עם בקר וביצים קשות, ויש כאן גם מן הסתם נודלס וירקות. יואו, איזה מגרה זה נראה! אין, אתה פשוט מוכשר! תודה. אבל יאללה, מתי מאסטר שף? עוד מעט. מסתכל בשעון שאין לו. בתיאבון. בתיאבון. אנחנו רואים החפרפרת בנטפליקס. The next day. אנחנו ביום שאחרי, נראה לי זה הולך להיות ולוג שבועי. אז ממש שבוע בחיי המודחת הראשונה. יאללה, קצת לצחוק על עצמי. בכל מקרה, אמרתי, אוקיי, אני חייבת להשלים פערים עם הבנות, ככה לספר להן את כל הג'וס. לשמוע סוף סוף, אנחנו... חיכיתן לזה שנה וקצת. כן, כן. איך היה, כאילו, זה שהסתרתי מכן את האמת כל הזמן? אני לא, אני עדיין בהלם, כאילו, אני לא חשבתי שאתם תהיו הראשונים, אני באמת באמת לא חשבתי את זה. נכון, אני... זה ממש לא בסדר, כאילו, זה... אימא, לאיזה מפרגנות! זה שאני מכירה אותך, כאילו, את היית בצבא, את חזק, כאילו, יש לך את הכושר הקרבי הזה, את מבינה? כן. אז כאילו, זה היה לי סופר מוזר, בדיוק. תודה! נכון, אני טובה בלשמור סודות? כן. ראיתן? וואלה, אני בהלם מעצמי, אני מה זה שמחה שהאמת יצאה החוצה סוף סוף. וזהו. עכשיו יש לך, ירדה לך אבן מהלב. וואי, ירדה לי אבן בטירוף. אני הזמנתי סושי סלמון, ימי. מה את הזמנת? גם כזה עם סלמון ושיטקי ותמגו. וואו, ואת הזמנת? אני הזמנתי מפלצת. תקשיב, אני לא יודעת אם אני יכולה לאכול את זה. בהצלחה, מקסימום נעזור לך, יאללה, בתיאבון. הגענו לישראל, לישראל. יו, יש לי שאלות מעניינות אליכם. אם הייתם במרוץ, עם מי הייתם רצים? את יודעת את זה. תגידי. עם קורל. עם קורל אחותך התאומה, נכון? קורל ואני שוברות את התוכנית, שוברות. אין הליהוק הכי טוב שיכול להיות. אם מישהו מהמלהקים רואה, אף אחד לא יראה. ואתה, הרגע אימא שלך סיפרה לנו... שהיא רוצה. זה יכול להיות מטורף. וואי, אימא שלו באמת נסיכה ומצחיקה וחכמה. עכשיו דיברנו עם אימא שלו איזה חצי שעה, כי בדרך כלל שבאים לחברים, אז למי באים? לחבר או לאימא? ברור של האימא. ברור של האימא. סתם, באנו בשבילו. אם יכולתם לבחור את הצבע שלכם, איזה צבע הייתם? קורל אמרה לי ורוד. מה? קורל אמרה לי ורוד, אז אני לא רבה איתה. הצבע האהוב על קורל, על אורטל, זה אדום, אז חשבתי שהיא תגיד אדום. אבל זה לא לבחירתי, זה לבחירתה. זה לא לבחירתכן, זה לבחירת ההפקה. ההפקה הייתה דוחפת לנו, או כחול או ורוד נראה לי. נראה לי גם, מה אתה אומר? חלט, תחלט. יפה, תחלט. אני אשמח גם שאתם תכתבו בתגובות איזה צבע הייתם רוצים להיות במרוץ. לאיזה מקום הייתם מגיעים? אני לפי דעתי לפחות לאמצע, בגלל שאני וקורל הייטריות ואנחנו מצחיקות, ולפי דעתי אוהבים אותנו. אני רק רוצה להגיד שאני, הייתה לי מחשבה שנגיע רחוק, יענו לגמר. גם לי הייתה את המחשבה הזאת. אז... כן, גם אני חשבתי שתגיעו רחוק. עד שהגיעה המציאות. תראה, אני מגיע או למקום רביעי או למקום איזה שביעי. וואו, איזה הבדל, 4-7, זה כזה. ממש. לא, כי אני אגיד לכם מה, לדעתי פשוט, מבחינת כאילו מזל, יש מצב, אבל מבחינת כאילו פיזיות, אנחנו מאוד כזה כאילו... אתם יודעים שזה משחק המון של מזל. כן, זהו. לדעתי אני ואימא שגם נהיה פייבוריטים, כי אנחנו שאני כאילו מקללים מרוסית. וואי, בדוק, בדוק, ממש, וואו. זה יהיה פשוט אני מקלל ואימא שהיא צורכת עליה לא לקלל בשידור חי.
לא, נראה לי יצנזרו אתכם. ברור שיצנזרו אותנו, אנחנו היינו מקללים 24/7, אתם יודעים כמה אני מקלל ביום, אתם יודעים כמה אני מקלל ביום יום שלי. שתדעו, ספוילר. אני הפסקתי לראות, להגיד לכם למה, אני אגיד לכם מה, אני רואה את המרוץ למיליון, כאילו כל עוד יש לי פייבוריטים בעונה. אני ראיתי את אלה ובובה, עד שהם הודחו. הם איקונים. עד שהם הודחו פעמיים, כאילו גם בעונה הראשונה שהם היו וגם בעונה השנייה שהם היו. עד שהם הודחו אני ראיתי את זה, ופשוט הפסקתי לראות את זה בגלל שהם פיזית, זה לא מעניין לאף אחד את הבית. כי לא אכפת לי משאר הזוגות, כאילו ברגע שאתם מעיפים את הזוג שאני רוצה שהוא יזכה, ואת הזוג שאני אוהב, ואת הזוג היחיד שכאילו אני פשוט יושב לחכות כאילו לראות שעה, כדי לראות 5 דקות, פחות ב5 דקות, 2 דקות זמן מסך. אבל סליחה, עם כל הכבוד, אתה קצת משוחד, כי אני חברה שלך. בגלל זה ראית את זה בגללי. ואת ממשיכה לראות? לא. זה לא משמעית? תשובה חד משמעית יש לי. The next day. הכוכב הראשי, תראו איזה לוק, אימאלה, מאיפה הג'קט? מהשותף שלי. וואי, מהמם, אהבתי. גנבתי, לא. עושה טאצ'אפ, איך היה זוהר? וואו, זוהרים ברמות. 15 דקות תהיה לה כפרה. ממש. נשאר לנו עוד דקה וחצי. ציניות מלאה, אנחנו לא חיים את חיי הזוהר, אין. זה לא מדבר אלינו. אנשים פשוטים. בדיוק, אני אישה פשוטה. אין פשוטה ממני. אין פשוטה ממני. אנחנו עוד מעט עולים שוב לשידור. הפעם אצל גלית ואילנית. התחילים להתרגל ל-15 דקות. זהו, נגמרו כבר. שעון, מתקתק. חיברו לנו מיקרופון קטני. נכנסים לאותו אולפן. כל פעם הם משנים את האולפנים פשוט. הנה, זה נראה ממש אותו דבר, רק שהפעם רשום גלית ואילנית. הנה המצלמות. וואי, איזה יפה דנה. תגידו לנו אם ראיתם את השידור. הנה הטקסט שלהם, מוכן ומזומן. כאן רואים מה משודר בטלוויזיה. מאחורי הקלעים לסטורי שלהם. גלית, תחזרי, גלית, תחזרי. ישר ככה, מה זה בושה? בושה, אתה נורא נולד. לא נשרפת לי הרגל. כיף לך. עומד פה הבמאי ואתם מתנהגים. שלום לאילנית, המהממת. אתם כאילו ממש מצטיינים בזה. גם שם. אני חייבת להגיד שאני מעריצה שלך, את מדהימה. אתם מצטרפים אלינו המונחים הראשונים מהמרוץ, שבת שלום למיכל ואלרון. למה זה בעצם קרה שהם הונחו? אתם צריכים להבין שהם לא הונחו אותו. הרי בסוף הם קיבלו פרסה מהזוגות. אם שמו לנו, אני מתה. אדום, יש לנו פרסה. אז סיימנו את הריאיון, והבטחתי לניקיטה שבשישי בערב אני אצא איתו לדייט לסרט, כי מלא זמן שלא יצאנו ביחד לסרט. רוצה לתת להם רמז לאיזה סרט נלך? לא יודע, אבל יש לי טלפון, רגע. הלו. או, מעניין מאוד, לאן? וואו, אין לנו מושג. אולי אתם יודעים, תגידו לנו אתם. בוא נה, הגענו כשרק, קבלו. אין אנשים, הלם הלם הלם. וואו, אנחנו מוכנים, הוא כבר מתחיל לנשנש את הפופקורן, וכמובן זירו ברגיל, ויש לנו גם מלא ממתקים. גן עדן. אתה אמרת שוקולד? אני ביקשתי שוקולד, כן. סרט נגמר. היה נחמד, אהבתי, אני אוהב מיניונים ומצחיקים. כן, סרט חמוד, לדעתי הסרט הראשון יותר טוב. בדוק, אין מה לעשות. סרט ראשון תמיד יותר טוב. לגמרי. טוב, היה לנו חשק גם לצאת לדייט סרט ודייט מסעדה. אז ניקיטה הזמין בנה סאדו עם צ'יפס בטטה מטוגן, ואני כמובן עם דודה לסושי, כרגיל. יאנוש בתיאבון. חזרנו הביתה, מקווים שיהיה לכם יום נפלא ו... אל תשכחו לחייך. ביי יוש!